אני מאוד נרגשת. נמצא איתנו הרב שמואל אליהו, רב העיר צפת, נשיא איגוד רבני הקהילות. שלום, כבוד הרב, מה נשמע? שלום, שלום. הרב, אני כאילו מרגישה שאני צריכה לעמוד. סליחה שאני יושבת, סליחה, זה לא מכובד. אבל אני אצא מהפריים אם אני אעמוד, אז ככה, אני אעשה ככה. הרב, אתמול ראיתי את השיעור שלך, אני... ברוך השם, אולי באמת כדאי לספר לצופים שלרב יש שליחים נאמנים ששולחים מדי יום לוואטסאפ, זה יכול להיות יותר קצר, זה יכול להיות לפעמים יותר ארוך, לפעמים זה קישורים לתוך שיעורים שלך. אני באופן אישי חייבת להודות שבזמן הזה שאני מאותגרת עם כל הילדים בבית וזה, זה כמו חמצן, זה כמו אוויר לנשימה. אז כל מי שרוצה, אז בטח אפשר להשיג את זה די בקלות, את מספר הטלפון, ואני אשיג את המספר, ואולי בהמשך אני גם אתן, שאפשר להתחבר ולשמוע את השיעורים. ואתמול דיברת על כל, איך אתה רואה את היום הזה, את יום השואה, ומה הוא בעצם מסמל, אז אולי כולם יזכו לשמוע את זה, לא רק אני. באמת זה דבר, יום השואה, בעיניי, זה דבר אני אומר כישראלי, נולדתי בירושלים, בעיניי זה יום של נס. אני יודע שלא כולם ככה מרגישים, אבל זה נס פלא כזה שאני רואה, למשל, את הרב אנגל, שהוא צא ניצולת אושוויץ, או את החתנים שלנו והקלות שלנו, שהם משפחות אשכנזיות, ואני שומע את הסיפורים, אני פשוט... כמעט מנשק את הרצפה שהם דורכים עליה. אני שומע, אני מבהל, איזה מסירות נפש, איך הם הצליחו אחרי כל זה לקום, לבנות, לעשות, להקים משפחות. מבהיל, פשוט מבהיל. מבהיל ב... אמרת גם באמת בשיעור שקשה לנו לשפוט את זה מהעיניים שלנו, שיש לנו צבא ויש לנו מדינה ויש לנו... אז זה באמת קצת קשה לשפוט את כל ה... איך זה היה, איך נתנו לזה לקרות? זה תמיד יש את השאלה הזאת, נכון? איך זה קרה? איך זה... זה שאלה לנו שגדלנו פה בארץ, אבל באמת מי שקורא את מה שכתוב בתורה, התורה מתארת ואומרת שכשנהיה בחוץ לארץ זה לא רק שטסנו ממדינה למדינה, זה להחליף נפש. הנפש בגלות, 1900 שנה היינו בנפש שבורחת מכל דבר, ממש, התורה אומרת, מעלה נידה, עלים מרשרשים, כולם בורחים. עד כדי כך, והאמת היא, זה מה שהתורה מתארת, זה מה שקרה בפועל, והתהפך, הכל התהפך, התהפך במרד גטו ורשה, אמנם הוא היה אולי כישלון מבחינה צבאית, אבל הוא היה מהפך מבחינת הרוח. חזרה לנו הרוח של דוד המלך. לפחות מצד הגבורה, חזרה הרוח של יהושע, של משה, של חשמונאים. חזרה לנו רוח הגבורה, זה נס. זה לא דבר פשוט, להפוך נפש של אב, לא של אדם אחד. כן. זה משהו פלאי. ואתה חושב ש... הגלות הנפשית נגמרה, או שאנחנו עדיין עוד קצת בגלות נפשית? כי אני מרגישה שנכון, אולי פיזית אנחנו כבר כאן, ויש לנו באמת עם ומדינה, אבל הרבה פעמים אני מרגישה שאנחנו עוד קצת בגלות, אנחנו עוד קצת אולי מנסים להידמות כמו איזה עם אחר, או מנסים לחיות חיים אחרים, אני מרגישה שהגלות הנפשית עוד לא הסתיימה. זה נכון, אריזל כותב שהחלק הקשה ביותר מהגאולה זה גאולת הדעת. זה מה שאת קוראת, הגאולה הנפשית. אני חושב שאנחנו בתהליך מאוד חיובי. אם מסתכלים על החלק המלא של הכוס, אז הוא עובד יותר מחצי. אבל זה צודקת, ודאי שיש. זה שאנחנו היום בהר הבית מתנהגים כמו, אפילו לא כמו אורחים. לא מדבר על תעלה או לא תעלה, אבל נותנים לרועים שבו הבאנו לשלוט שם, איך שהם מתייחסים לעזה, שהם מתייחסים לרפות הפלסטינאית, שיורקת עלינו, ואנחנו מטפחים את הנחש. אין ספק שיש פה עוד משהו דמותי בנפש, אבל אין ספק, הדבר יותר אין ספק, המהפך הנפשי שעברנו מאושוויץ להיום, הוא יותר מהגלקסיה. אנחנו חיים בתוכו, לא מרגישים אותו, הוא באמת מהפך לא יאומן.
רק תחשבי על זה שלפני 100 שנה, היינו פה אולי 0.5% מהעם היהודי, כלום. נכון. היינו עם נרפא, לא מעלים בדעתנו שיכולה להיות מדינה בכלל. ורדפו מכם 5 מהעם, מה שקורה היום, מי העלה בדעתו שנהיה 1 מ-10 המעצמות הגדולות בעולם? מי חשב על זה בכלל? זה נראה כל כך דמיוני. הנה, זה קורה. נכון. אז גם הם שוב. נכון. ואולי הרב יכול ככה כמה מילים על כל המצב, איך אתה, על כל הווירוס הזה, איך אתה רואה אותו? זאת אומרת, מה, הרי השאלה, אני חושבת שכל אחד צריך לשאול את עצמו בסיטואציה הזאת, זה מה הקדוש ברוך הוא מנסה להגיד לנו, בתוך זה. אני אגיד לך, אני ממש מרגיש, אולי קצת מוגזם, אבל ככה אני ממש מרגיש, זה כמו ביציאת מצרים. מתרחשים דברים ענקיים כל כך גדולים, ויש כאלה שנאחזים בחצובים, בקישויים, במצבים ובשויים. אז זהו, יש דבר גדול שמתרחש עכשיו בעולם. מדהים. הקדוש ברוך הוא משנה את העולם שלו, והדבר שאולי הכי משמעותי מבחינתנו, זה שהיטלר של ימינו, כן, מי שלקח את התפקיד של היטלר, דיינו חומנאי וכל חבריו, ממש חוטפים בכל כוחם. אתמול שמעתי סיפור מדהים, קראתי אותו, האמת, בכל מקום כתוב, שמחיר הדלק היום ירד בעולם לדולר לחבית, או אפילו משלמים לך שתיקח דלק, כי המאגרים פשוט מלאים ואין איפה לשים את הדלק. מצב אבסורדי. עכשיו, לנו זה לא, לי אין בארנק, כן? אני מניח שגם הצופים אין בבית בארנק, ואלה חלקם. אבל זה אומר שצינור החמצן של הגדולה שבאויבותינו נחתך. אני כמעט עושה קידוש עכשיו. איפה הוא היום? היום היטלר של ימינו הוא כזה חלשלוש, ואלוקים מכה אותו פעם בקורונה, פעם בהרבה, פעם במחיר הדלק. ואיפה היינו לפני 75 שנה? שההיטלר של ימיהם היה מלך העולם? ממש, אני לא יודע, אני רוצה לרקוד להשם מדברה, רוצה, לא יודע מה לעשות, אני, איך, קצת קידוש, מה לעשות? להגיד, איך להגיד תודה, איפה אנחנו היום, איפה היינו לפני 75 שנה? לא יודע איך לומר את התודה. ומה אפשר להגיד לכל האנשים שחווים תחושות פחד מאוד גדולות? מפחדים, מפחדים לצאת, מפחדים זה, מפחדים להידבק, מפחדים. יש, אני מרגישה שיש המון הפחדה, בעיקר בתקשורת, לעם ישראל, ואני כאילו מרגישה שזה קודם כל קצת לא בסדר, שככה מפחידים את עם ישראל, וגם אני מרגישה שאולי צריך יותר קצת להביא דברים אופטימיים מאשר רק פחדים, שזה כאן אתה נכנס לאופטימיות. את צודקת 100%. אני חושב שזה כל כך הרבה דברים טובים קורים לנו, אני פשוט לא, מישהו הביא לי כמו טבלה של מספר הנפטרים בארץ מול מספר הנפטרים באופן כללי בעולם, אתה אומר, איזה שמירה אלוקית יש פה, ממש מבהילה, ממש מבהילה, אחוז הנפטרים פה כמעט הכי נמוך בעולם, אבל את יודעת, משהו, יש איזה, מישהו שלח לי במסמך של משרד הבריאות, כן? שמתאר את מספר הנפטרים בישראל ביחס לממוצע הרב שנתי. ומספר הנפטרים בישראל עכשיו, בתקופה הזאת, הוא פחות ממספר הנפטרים הרב שנתי. שוב, זה לא איזה מישהו, זה רשם, מישהו, משרד הבריאות חתום עליו. מדהים, כי אני שמעתי את זה באמת מחברת קדישה, ואז כזה פחדתי להגיד את זה, כי אמרתי, אני לא יודעת עד כמה זה מדויק, אבל אם אתה אומר שמשרד הבריאות כבר, אז אני ממש למה להגיד את זה. אז אני אחרי השידור אשלח לך את המסמך הזה, שתוכלי להראות אותו לכל ממש. מי שיש טיפה חמוץ, יראה אותו, התחיל לחייך. זה מדהים, אני גם רואה את ההשגחה. אז מה הרב מציע לעשות בכל זאת? מה צריך לעשות בתקופה שכזאת, שכולנו בבית ומנסים לשמור על איזושהי שגרה עם הילדים, או אולי איזה... אני חושב שכל מי שיש לו איזה דוד, או קרוב, או בן דוד, או אפילו שכן של בן דוד, שגר בחוץ לארץ, בצרפת, או באנגליה, או בארצות הברית, יתקשר אליו, תגיד לו, עזור, תמכור את הכל, בוא הביתה. פה המקום הכי בטוח בעולם.
לצערנו, מספר היהודים בעולם שהם נפגעו מקורונה, הוא כמעט פי 10 מישראל. למרות שהמספר בינינו לבינם הוא חצי חצי כמעט. כן. זה לא יאומן. יש פה שמירה מיוחדת. צריך להגיד לאחים שלנו בחוץ לארץ, אחים, אהובים, נשמות יקרות, משפחה, חלס, בואו, תראו איזה שמירה יש פה, ממש חומת אס סביב. ואני אהיה לחומת אס סביב לכבוד יהיה בתוכה ממש. וצריך לפתוח את העיניים, לראות כמה טוב השם עושה לנו בתקופה הזאת. זה לא יאומן. זה אמת, זה, לא, זה מספרים, זה לא... זה מציאות. ולהגיד לילדים, וזהו, ולהיות כל היום באור. זה מה שמגרש את החושך. נכון. עזרת השם שבאמת שנזכה. הרב, תודה רבה. תמיד תענוג לשמוע אותך. ושתמשיך לחזק את עם ישראל. אנחנו מתחזקים מאוד בזכותך. מאוד מאוד. תודה. תודה רבה, הרב. תודה.